עמוס. פסיי! יופי, נפסלתי. מעולה, בוא איתי. סורי. סורי. סורי! עדן, אני צריך אותך. אבל ההופעה. אבל תבואי. עכשיו! שוחרר, שוחרר, כולם שוחררים. מושיק, אתה בא איתי. על הסרביס. מושיק, אתה עונה לי? York is amazing, but the shopping, I think people like... אני מגיעים, כולם מחכים. שיחקו חמוד, זה מתייבש. חברים, בנק הפועלים צריך שתבחרו את ההטבות לאפליקציה החדשה שלו, פועלים וונדר. כל אחד בתחום שלו. קים, שופינג, עדן, הופעות, מושיק, אוכל, נופירה, כל מה שכיף. מה ששלי, שלי. שלך ומהיום של כל חברי וונדר. מחזיקי כרטיס אשראי של בנק הפועלים, הכירו את פועלים וונדר. אפליקציית ההטבות החדשה מציעה המון הטבות שוות וצבירת נקודות ל-12 חודשים. הורידו עכשיו. איזה וונדר. אמס, לאן הולכים? תמשיכו, זה נראה טוב.